שלום, אני סימונה אולשטיין, אני מובילה את פרויקט Anyway בתל אביב, בסדנה ליד הציבור, יחד עם גל רייך שהקים את הפרויקט. אז פרויקט Anyway הוא מיועד להעלות למודעות את הנושא של תאונות דרכים. מי שהתחיל אותו זה גל רייך. גל, יש לו סיפור אישי עצוב, אחותו נהרגה באזור חדרה מתאונת דרכים באחד הכבישים האלה בלי הגדר הפרדה, היא נסעה לפעולה של הצופים ונפגעה על ידי משאית. אז אחרי שהוא התאושש, הוא הקים את הפרויקט הזה. מה שאנחנו עושים, רואים פה, יש לנו תאונות דרכים שאנחנו מקבלים גם מהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה וגם מאיחוד הצלה. הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה נותנים נתונים מאוד מאוד מפורטים, מאוד מאוד אמינים. אפשר לראות את הפרטים של התאונה, בדיוק מה היו תנאי הדרך, ואם ירד גשם והכל. הבעיה עם הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה זה שהיא נותנת נתונים שהגיעו באיחור של שנה וחצי. מעובדים כל כך טוב שלוקח שנה וחצי עד שאנחנו מקבלים אותם. לאחרונה אפילו הצלחנו לקבל אותם בנושא של חופש מידע, כי במקור הם מכרו לנו סידים. איחוד הצלה זה חבר'ה שהם מגיעים לכל תאונה, והם נותנים לנו נתונים פעם בשעה, רק ששם הנתונים הם הרבה פחות מדויקים. אז אפשר לראות שאם יש ציור כזה של מכונית או של אופנוע או של הולך רגל שנפגע, זה נתונים של איחוד הצלה. סליחה, זה נתונים של הלמ"ס, ונתונים של איחוד הצלה זה הסמל הכחול הזה, ואז אפשר לראות פרטים הרבה יותר כלליים על התאונה, פחות או יותר מיקום, זמן והחומרה של התאונה. זה מבחינת הנתונים שאנחנו מקבלים, ובצד אפשר לראות רשימה של פילטרים, אפשר לפלטר לפי תנאי הדרך, לפי זמן, לפי מלא מלא פרמטרים שיש פה, אפשר ללחוץ, לשחק קצת עם המערכת ולראות. בנוסף יש אפשרות לקבל דוחות, דוחות לפי חודשים, דוחות לפי כל מיני פרמטרים כדי שאפשר יהיה לראות. בגדול מה שאנחנו עובדים עליו זה איזשהו ניסיון לייצר חדשות מתאונות, כי הבעיה עם תאונות שהן לא חדשות. אז למשל מחשבה אחת שהייתה בזמן האחרון, קרדיט לירדן ספוק מעיתון הארץ, שהיא אמרה, רגע, בואו נמצא את כל המקומות שיש בתי ספר, ובואו לקראת סוף אוגוסט נפרסם כתבה שמראה איפה ליד בתי ספר היו תאונות קשות. בנוסף אנחנו רוצים לאפשר לעשות אמבדינג לאתר שלנו באתרי חדשות, כי אתרי חדשות לא יצביעו אלינו. כי הם לא אוהבים שיוצאים להם מהאתר, אז יש לנו פיצ'ר כזה שאפשר לעשות אמבדינג, ואנחנו עובדים על זה שהביצועים יהיו טובים כדי שכשבאמת נגיע לאתר חדשות, האתר לא יקרוס. ויש לנו עוד כל מיני רעיונות, לפולטר לפי עיר, לעשות טריגר ברגע שיש תאונה, והייתה תאונה קשה ומדברים עליה, לראות מה הייתה ההיסטוריה של המקום הזה ואיך אפשר לטפל. כי בעיקרון יש מה לעשות, אפשר לעשות הרבה שיפורי תשתית, רק צריך למצוא דרך להעלות את הדברים האלה למודעות. זהו, אז אני מזמינה אותך לעזור, לכתוב קוד ולעזור לקדם את זה.